נאמר לסיום, מילה אחת מפרשת השבוע. בפרשה אנחנו נקרא בעזרת השם, כי תישא את ראש בני ישראל וכו'. והתורה ממשיכה לדבר גם כן על העניין של מלאכת המשכן. שם התורה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לקחת את בצלאל בן אורים, בן חור למטה יהודה, ויחד עם אוליאב, ושהם אנשים חכמים. לב כל חכם לב, נתתי חוכמה. שמה הם יודעים? יודעים לחשוב מחשבות. שמעת את החוכמה של בצלאל? משהו מיוחד. הוא יודע לחשוב מחשבות. יש מישהו פה שלא יודע לחשוב מחשבות? מה זה לחשוב מחשבות? כולנו. מה של עצמו? לא יודע, תגיד אתה. מה זה לחשוב מחשבות? מה? ודאי, כל אחד שבא לבנות איזה כלי, בא לבנות את המשכן, אז הוא עכשיו צריך לחשוב מחשבות, לעשות הכל במחשבה. כן? אלא, מסבירים את זה על פי מעשה, רבי חיים מוולוז'ין, שהוא הקים את ישיבת וולוז'ין, לפני יותר מ-200 שנה, אמר לו, הגאון מווילנה, אמר לו, חייבים, זה צו השעה, אתה צריך לפתוח ישיבה. שהתורה חס ושלום לא תשתכח מישראל. בארצות המזרח היה ישיבות בכל ההיסטוריה. אבל בארצות אירופה לא היה דבר כזה עד שבא רבי חיים מוולוז'ין. ואמר לו, תפתח ישיבה. וזכה באמת הישיבה הזאת, מנה יצאו גדולי עולם, שהפיצו את התורה לכל עבר. כל אחד מהם הקים ישיבה גם כן. וככה ברוך השם התרבתה התורה בעם ישראל. אבל אם אין קמח, אין תורה, צריך להחזיק את הישיבה. באים תלמידים, צריך לתת להם מקום ללון, לאכול, לקנות להם ספרים, לשלם למשכורות למורים, וכן זה הדרך. אז מה יעשה? הוא היה בעצמו ראש הישיבה. היה מחטט את רגליו, הולך מעיר לעיר, מכפר לכפר, משכנע אנשים לתרום לישיבה. אומר להם, תראו פה, אין הוצאות נלוות, אין איזה מישהו שגוזר קופון, לוקח אחוזים מהתרומות שלכם. הכל נטו אני מביא, אפילו היה הולך ברגל, לקחת איתו איזה עגלון, משהו, שום דבר. ברגל הולך בשביל שלא לבזבז הוצאות של כסף של הישיבה. כל הכסף הולך לפה של התלמידי החכמים. זכות גדולה, הגמרא אומרת, מי שמאכיל ומשקה תלמידי החכמים, כמו שמקריב קורבנות על גבי המזבח ומנסך נסכים עד כדי כך. אז אתם מביאים לי כסף, אני הולך ונותן להם אוכל, נותן להם שתייה, נותן להם זה. אז אנשים התפעלו מהזכות הזאת שיש להם ונותנים לו ביד רחבה. היה לו פנקס, היה מאוד מסודר, כותב, זה ונותן תרומה חודשית. אז פעם בחודש מגיע אצלו וגובה. זה תרומה שנתית, זה תרומה דו-שנתית, ככה. היה יהודי אחד, כפרי, שהיה אדם פשוט, אבל התרשם מאוד מהדברים של רבי חיים וולוז'ין, שיש פה זכות, להחזיק תלמידי חכמים, אורך ימים במינה, ושמאל עושה בכבוד, עץ חיים אינו מחזיקים בה, ותומכי המאושר. אז היה נותן, אמר לו, אני נותן לך לא 10%, לא 20%, 50% מכל הרווחים שלי, אלו ברוך השם הכנסות טובות, 50% להחזקת הישיבה. תבוא כל פעם בשנה, אני נותן לך סכום גדול. וזה היה חלק נכבד מהחזקה של הישיבה. עשה לו מי שברך, ובאמת ככה היה. כל שנה הרב בא בתאריך שקבעו, ומכין לו מעטפה ככה מכובדת, ומחזיק בזה את הישיבה. לימים, אחרי שנים רבות, וחיים וולוז'ין, ראש הישיבה, כבר התעייף, היה זקן מופלג. והיה חולני קצת גם כן, לא יכול ללכת. אסף את הנהלת הישיבה, אמר להם, תראו, אני כבר, איך אמר, איני יכול עוד, אני לא יכול ללכת, זקנתי וסבתי, אני לא יכול ללכת בעצמי. אז מה עושים? אמרו לו, אנחנו נמצא איזה מישהו, שיבוא יעשה את ה... יש לך ברוך השם את הרשימה, כל שנה ושנה שאתה הולך, כל חודש שאתה הולך, ניתן את זה לגבי אחד, שזה יהיה עבודה שלו, אמר בכבוד, תביאו מישהו. אמרו לו, רבנו, אבל פה זה כבר תנאים אחרים, אתה עשית הכל לשם שמיים, זה קשה למצוא דבר כזה. אמצא מישהו, צריך לשלם לו, שיהיה לו משכורת, שיהיה לו הוצאות של הדרך, הוא לא יזכיר ללכת ברגל, או זה, זה מרכבה, אז לא היה מכוניות, אם היה יום, היה רוצה איזה מרצדס, זה, זה, זה. אבל אז לפחות איזה מרכבה עם סוסים. אמר, טוב, אין מה לעשות, כמו שצריך זה, צריך גם זה, אין מה, אתן, יהיה הוצאות, יהיה הכנסות גם כן. ככה היה, נתנו את הפנקס, מצאו מישהו נאמן, והיה בא מדווח כל פעם לרב, כל חודש, הנה תראה, אני נותן קבלות, זה הכנסות, זה ככה, הכל מסודר. אחרי כמה חודשים הוא בא לרב, אומר לו, רבנו, הכל עובד, תקתק כמו שעון. אבל אותו יהודי, הכפרי הזה, שכתוב פה שהוא נותן סכום גדול פעם בשנה, אני מגיע אצלו,
דופק בדלת, מי אתה? אני שליח שיבת ולוז'ין. לא, אני לא נותן כלום. מה קרה? תן, יש פה תרומה, 20 שנה זה התורם כבר קבוע, מה קרה? אומר, לא, השנה לא הלך לי, אני לא נותן. אומר, טוב, אל תיתן 50%, תן 20%, 10%, תן 10 שקל, משהו. שום דבר, הגורל לא היה מוכן לתת לי, לא יודע מה קרה איתו. אמרתי, אני חייב לדווח את זה לכבודו, תעשה עם זה מה שאתה חושב. כי זה חלק גדול מההוצאות של הישיבה, זה נשען על זה. אמר, טוב, זה אני אתאמץ, אלך אליו באופן מיוחד. ככה היה, בא אצלו. מלא ברוך הבא, כבוד הרב, מה טרחת? מה לא תראה, תגיד לי את האמת. למה אתה לא רוצה לתרום יותר לישיבה? אמר לו רבנו לך, אני אגיד את האמת. אני רואה ברוך השם, הישיבה התעשרה. אני רואה שיש לכם מרכבה, יש לכם סוסים, חביבי. אני בהתחלה, שהסכמתי לתרום, מה אמרת לי? כסף שאני נותן, הולך ישר לפה של התלמידי החכמים. זכות. אבל היום אולי הכסף שלי ילך ישר לפה של הסוסים. אני לא יודע מה שעשו בכסף. אולי יקנו תבן לסוסים, אולי יקנו זפת, אז היו מזפתים את אופני העגלה. כן, מי יודע מה עשו בכסף הזה? אז אמר לו את החידוש הזה שאמרנו. אמר לו, תראה מה כתוב אצל בצלאל, שאסף את הכסף מעם ישראל, ועשה מזה זהב וכסף ונחושת. כל הדברים הללו לעשות את הכלים של המשכן. כל אחד הרי שתרם, מה הוא רצה? אדם נותן איזה, נגיד, 100 גרם זהב, תנקי לו זהב. עכשיו, מה הוא רוצה שיעשו בזהב שלו? את הכפורת. את הקרובים, ארון העדות, שזה בקודש הקודשים, הדבר חשוב ביותר, כל אחד רוצה, שילך, אבל מה, יש עוד דברים, יש את המנורה, יש את המזבח, יש דברים יותר חיצוניים, אז אי אפשר שהכל הכסף ילך למקום החשוב ביותר. אז הוא היה יודע בצלאל, נתן לו כשבחו את החוכמה הזאת, שהוא יודע לחשוב מחשבות של התורמים, מה הכוונה? יש אחד שתרם 100% לשם שמיים. למה הוא תרם? לעשות תחת רוח ליצרנו, לעשות רצון בו. נטו יש משמעי. כך משפחו את הכסף הזה למקום, בצלאל, לוקח את הכסף למקום החשוב ביותר. אבל יש אחד, 70% לשם שמיים, 30% שעשו לו פרסומת, תגידו, שמעת? פלוני תרם, כך וכך. זה נקרא גומל חסדים טובים, אבל למען שמו, באהבה, להגדיל את השם שלו הוא תורם, אז זה אחד כזה, זה לא לשם שמיים כל כך, תן לו. יש אחד 100% לא לשם שמיים. תשים אותו בחוץ, תחפש איזה משהו. היה יודע בצלאל לדעת, לכוון, איך להשתמש בתרומות לפי הדרגות של השם שמיים, ככה לפי הדרגות של הכלים. היום אומר לו בחיים ולוז'ין, בעוונות הרבים אין לנו את בצלאל שיודע איך לתמרן, איך לכוון את התרומות, אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו. עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא יודע איך לתמרין, הוא יודע איך לכוון, לקחת כל אחד את הכסף שהוא נותן. אם אתה נותן לשם שמיים, אתה, אני מכיר אותך, אומר לו, שאתה נותן לשם שמיים, כשהוא יכוון שהכסף שלך ילך ישר לתמידי החכמים, לנרות שהם צריכים, לתאורה שהם צריכים ללמוד תורה. יש אנשים שיש להם כוונה בשביל לעשות שפוני, בשביל ככה לעשות להם שם טוב, לא לשם שמיים, שבחו ייקח את הכסף הזה, יקנו תבן לסוסים, יקנו נייר טואלט לשירותים, יקנו דברים כאלה שהם ככה צדדיים, לא הדברים החשובים ביותר. נמצא שכאשר אדם נותן, ישתדל. הכל לשם שמיים. בשביל שהקדוש ברוך הוא לעשות לו נחת רוח, שהוא רוצה שיהיה תורה בעם ישראל, שיהיה בתי כנסת בעם ישראל, שיהיה קדושה בעם ישראל, וזה המטרה שהוא נותן, אז מי שבאמת כאותו של שמיים, שבחו יזכה אותו, שילך למקום הטוב ביותר, והשם לא ימנע טוב להולכים בתמים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.